בוקר טוב, הגענו לרומא. יש לנו כאן פחות מחצי יום כדי ממש לראות את כל המקום, את כל העיר. יש לנו כאן הרבה פיאצות, מזרקות, קתדרלות, רחובות ראשיים, המון דברים להספיק בפחות מחצי יום. אז זה יהיה הסרטון, ויאללה, בואו נראה את רומא. הגענו לנקודה הראשונה שלנו ביום הארוך הזה, והנקודה הראשונה היא הוותיקן. איך לא? הוותיקן היא המדינה, נחשבת המדינה הכי קטנה בעולם, למרות שהיא נמצאת בתוך איטליה שבתוך רומא, שבתוך איטליה, סליחה. והיא נמצאת בכלל על חצי קילומטר רבוע, שזה ממש כלום. כאן יושב גם האפיפיור, וזה נחשב המרכז של הנצרות הקתולית הכי גדול בעולם. יש פה תורי ענק של כל החבר'ה שרוצים להיכנס לוותיקן עצמו, אבל אנחנו לא נעשה די, אנחנו רק נראה בפיאצה פה המרכזית. ואפשר לראות, ממש יפה כאן. הגענו די מוקדם, השעה זה 9:30 בבוקר, ואנחנו מבסוטים. טוב, אנחנו בדיוק במטרו, וחבר'ה, לא לקחת מוניות, חבל, יש אחלה מטרו ברומא, ואנחנו לקחנו מהוותיקן. הלכנו ברגל לתחנה שנקראת אוטביאנו, משם לקחנו קו כתום, קו A, לתחנה שנקראת טרמיני, שם אנחנו מחליפים רכבות לרכבת B בצבע כחול, ומשם אנחנו יורדים פשוט בקולוסיאום, עניין של 10 דקות, לא צריך לקחת שום דבר, שום מונית ולא שום דבר אחר, רק להשתמש במטרו. נכון אביתר? נכון. טוב, כמו שאפשר לראות, הגענו לתחנה הבאה שלנו, ביום טיול שלנו ברומא. איך לא? הקולוסיאום. הסמל המובהק של האימפריה הרומית, והאמפיתיאטרון הכי גדול בעולם והכי עתיק בעולם. אפשר לראות כאן, פשוט ענק. עוצמה שאי אפשר להבין, מצלמה לא תעביר כנראה, אבל ממש אלפי תיירים יש כאן. כנראה המקום הכי מומלץ להגיע אליו ברומא, כאילו הכי יפה והכי מוכר שיש. אז לא לפספס ולהגיע לכאן מהר מאוד. הנקודה הבאה היא נחמדה, לא מעבר לזה, אבל כיכר ונציה, דרך המסלול הרגלי שלנו, אזור חמוד, אבל זה די מעבר. כיכר כאן, הדבר היפה הזה. איך את מתרשמת מרומא עד כה? קודם כל ברומא יש אווירה מאוד נעימה, כיף כאן. יש כאן המון אנשים, המון תיירים, מבנים ישנים ויפים, מלא מסעדות, פיצריות, ממש כיף, אווירה טובה. נהנית בקיצור. אני נהנית, ויש כאן גם מזג אוויר שהוא אומנם קצת חם, אבל בסך הכל ממש כיף. אנחנו נהנים כאן מאוד. מה דעתך על רומא? אני מאוד רעב. מה? ואריאל גם רוצה להגיד. מה את רוצה להגיד? נביר פה? אנחנו נהנים. נהנית? כן. יופי. אני רעבה גם. טוב, הגענו למזרקת טרבי, בין המזרקות הגדולות והמפורסמות שיש ברומא. תראו כמה אנשים יש כאן, זה פשוט לא יאומן. מזרקה נבנתה ב-1775, ממש מזמן, ומפורסמת בעיקר בגלל המטבעות שזורקים אליה. היא נקראת מזרקת המשאלות, יש בה מלא מטבעות, ויש פה כל כך הרבה אנשים בכל שעות היום, גם בצהריים, בבוקר ובערב. הגענו לעוד נקודה ביום שלנו ברומא. הגענו למדרגות הספרדיות המפורסמות של רומא.
הן מחברות בין שתי פיאצות, פיאצה דה איספניה ופיאצה טריניטה. הם החיבור בדיוק, וממש בעלייה, ונחשב אזור ממש ממש מפורסם ומלא בתיירים ברומא. ממש שווה להגיע לכאן, כי אפשר לעשות כאן תמונות ממש ממש יפות. ובלי קשר זה אזור שיש בו הרבה חנויות והרבה מסעדות, אז הכל הולך ביחד כאן. טוב, אחרי המדרגות הספרדיות, יש ממש רחוב שיוצא משם, שנקרא ויה דל קונדוטי, שזה רחוב של כל המותגים הכי נחשבים. פראדה, גוצ'י, כל הדברים האלה, הכל ברחוב אחד. יש כאן ממש הכל. הגענו לעוד פיאצה די מרכזית וממש גדולה כאן, נקראת פיאצה נבונה. האדריכל שלה היה ברניני ודברים כאלה, אבל חוץ מזה לא כזה מעניין, אבל ממש יפה כאן. גם יש כאן המון מסעדות וברים. ולסיום, אם אתם ממש רוצים לסיים בשופינג ולעשות קצת קניות לקראת סוף היום שלכם ברומא, יש פה רחוב ממש מתאים שנקרא ויה דל קורסו, עם כל החנויות וכל המותגים, ולא רק מותגי הוקרה, הכל מהכל. הגענו לסוף הסרטון שלנו ברומא, סוף היום. הגענו לכאן רק לכמה שעות, אז כל מה שראיתם בסרטון היה באמת על קצה המזלג. יש פה כל כך הרבה דברים לעשות, אטרקציות, מקומות בילוי, אתרים היסטוריים ועוד. הגענו רק כדי לראות את הדברים הספציפיים שחשבנו שהם הכי חשובים, ומקווים שנהנתם. ניפגש בסרטון הבא.